אני הולכת לנקום את נקמת נרצחי הנובה. אני הולכת לנקום את נקמת החטופים הנרצחים. אני גם הולכת לנקום את נקמת משפחת ביבס. איך אני הולכת לעשות את זה? אני הולכת לפרסם סרטון של האנשים שמנהלים את מדינת ישראל, ותהיו בטוחים שהולכים להיות שם שמות של נאצים. זה ייקח לי כמה זמן, אבל אני על זה. אני רוצה לעשות סוף לכל הסיפור הזה, איך שהמדינה שלנו נראית ואיך שהיא מתנהלת. כשאני מדברת נגד מדינת ישראל, אני לא מדברת נגד האנשים, אני מדברת נגד האנשים שמנהלים את מדינת ישראל מאחורי הקלעים, ותהיו בטוחים שהם אכזריים, סתניים ומנוולים גדולים. לפעמים, כדי להפיל צבא שלם, צריך רק בן אדם אחד. ואולי הבן אדם הזה זאת אני. מה שבטוח שאני הולכת לנסות. אני רוצה לעשות סוף לכל השערורייה האכזרית הביזיונית שקורית מקום המדינה. שמדינת ישראל רוצחת אותנו, מתאכזרת אלינו, גונבת לנו את הכסף, עושקת אותנו מהיסוד. מדינת ישראל צריכה ערבים, מדינת ישראל צריכה פלסטינים, מדינת ישראל צריכה מחבלים, היא צריכה ניסיון לפיגועים, היא צריכה פיגועים, היא צריכה צבע אדום. למה? כדי שתמשיך לשלוט עלינו ביד רמה. ולא רק כל זה, היא גם צריכה אותנו מפולגים ומסוכסכים, ושנשנא אחד את השני. מדינת ישראל צריכה אותנו שתי קבוצות, ימין ושמאל. כדי שאנחנו לא נסתדר לעולם, וכדי שאנחנו לא נתעורר להבין שהיא האויבת הגדולה שלנו, מדינת ישראל בעצמה. שרוצחת אותנו, שמתאכזרת אלינו וגונבת לנו את כל הכסף, והופכת אותנו לעבדים במפעל עבודה. כשאנחנו חופשיים מדי, מאושרים מדי, זה לא מוצא חן בעיני מדינת ישראל. היא רוצה אותנו מפחדים ודבוקים לטלוויזיה, ומחכים להנחיות איך לחיות. כשאתם הולכים לים, כיף לכם, אתם נהנים, פתאום אתם שומעים הופ, צבע אדום. כולם רצים לבתים, דבוקים לטלוויזיה, מחכים להנחיות איך לחיות. ככה המדינה אוהבת אתכם. היא לא רוצה שאתם תהיו מאוחדים לעולם. היא לא רוצה שאתם תדעו את האמת. ואני אגיד לכם את האמת. שמדינת ישראל היא האויב מספר אחת של האנשים. שהיא צריכה מחבלים והיא צריכה ערבים. שהיא צריכה אותנו מפולגים ומסוכסכים לנצח. והתקשורת עוזרים להם. איך אנחנו עושים סוף לכל הסיפור הזה? מה הפתרון למציאות העגומה הבלתי נסבלת הזאת? שכבר נבין שאין ימין ושמאל. שאנחנו עם אחד, שאנחנו מאוחדים. שאנחנו לא נותנים לתקשורת לסכסך בינינו, כשאנחנו לא נותנים לפוליטיקאים לסכסך בינינו, כשאנחנו מבינים שממשלות זה בלוף אחד גדול. כל הפוליטיקאים הם בובות על חוט, כולם. בכירים בדרג המדיני והצבאי, כולם מוחזקים בכיס הקטן, כולם מוחזקים בביצים, על ידי אותם הגלובליסטים הנאצים ששולטים במדינה. אני אפרסם אותם, זה עניין של זמן. גנץ ידע מהיום הראשון שמשפחת ביבס מתים, שתדעו את זה. כל הבכירים בדרג המדיני והצבאי ידעו מה מצבם של החטופים. למה? כי מדינת ישראל הייתה שותפה לתרחיש הטרור והחטיפות. אתם רוצים ועידת חקירה ממלכתית? לא צריך. בשביל מה? כולם כבר מתים, השואה כבר התבצעה. אתם רוצים תוצאות של חקירה? בואו אני אגיד לכם את האמת בפרצוף. מדינת ישראל הייתה שותפה לא פחות חמאס לתרחיש הטרור ולתרחיש החטיפות. הנה, בבקשה. לא צריך ועידה, שמתי לכם את האמת בפרצוף. אתם התעוררתם כבר? מה זה להתעורר? להבין, אין יותר ימין ושמאל. אנחנו לא מפוצלים, אנחנו קבוצה אחת גדולה. כשאנחנו ביחד, אנחנו כוח. על הממסד הישראלי, שהם קבוצה קטנה וגם חלשה וגם פחדנית. אני נשבעת לכם, אם אנחנו היינו יודעים חצי מהדברים שיודעים הבכירים בדרג הצבאי והמדיני,
אנחנו כבר היינו מראים להם מה זה. אנחנו היינו מתהפכים עליהם. אני נשבעת לכם. הם היו בורחים. הם היו בורחים. רק מלראות אותנו ביחד. זה הניצחון שלנו. זה המאני טיים שלנו. להתאחד לרוב. אין יותר ימין ושמאל. אתם צריכים להבין שממשלות זה פיקציה. אחת גדולה. שמעתי את הסתום בלום הזה, יאיר לפיד מדבר בטלוויזיה נגד ביבי. שניהם הפרצוף שלהם הרוח באתר של הפורום הכלכלי העולמי. גם של בנט יש שם את הפרצוף שלו. לכולם יש את אותם בוסים. עובדים עלינו בעיניים. אם אתם רוצים לעשות סוף לטירוף הזה, לשואה הזאת שעוד יכולה ללכת להתמשך, אנחנו צריכים להתאחד לרוב. כנגד מדינת ישראל, כנגד הממסד הישראלי. אנחנו צריכים לסגור איתם חשבון, אחת ולתמיד. ברגע שאנחנו נתאחד לרוב, המשיח יגיע. אני מבטיחה לכם. ברגע שאנחנו נתאחד לרוב, תהיה בהכרח התערבות אלוהית שיציל אותנו ויעזור לנו, בתנאי שאנחנו כבר לא קבוצות, שאנחנו לא מאמינים בבולשיט הזה, בבלוף של ימין ושמאל, של ממשלה כזו או אחרת, של פוליטיקאי כזה או אחר. זה הכל בלוף. תתעוררו לפני שיהיה גרוע יותר. מדברים איתנו על עסקה, מדברים איתנו על טראמפ, מבלבל לנו את המוח על שלום עולמי. בואו אני אספר לכם בדיוק מה הולך לקרות. היום הולכים לספר לנו בשורות עצובות ורעות וכואבות. אנחנו הולכים להיות מאוד כועסים ועצבניים, אמוציונליים, אנחנו נרצה לנקום, ובצדק. כל האש שלנו תהיה מופנית כלפי מדינת ישראל, כלפי הממסד הישראלי, לאו דווקא כלפי הממשלה, כלפי כולם. אנחנו כל כך נכעס, שאז תהיה תפנית בעלילה. אולי פתאום העסקה תיעצר באמצע, פתאום אין שלב ב', פתאום יש תרחיש מזעזע, אולי מכיוון ארצות הברית, שהתרחיש הזה הולך להסיט את האש מהממסד, מהמדינה, לכיוון אחר. אולי פתאום תפרוץ מלחמה גדולה יותר, שהעיניים שלנו כבר לא יהיו לעבר מדינת ישראל, הממסד הישראלי. ככה זה עובד. שפתאום יהיה תרחיש מזעזע אחר, שיפנה את כל הזעם שלנו לכיוון אחר. וככה מדינת ישראל, וככה הממסד הישראלי יצליח להתחמק. אני מקווה שלא, אבל לשם זה הולך. טראמפ בלבל את המוח לאנשים על שלום עולמי, אני באמת לא יודעת מה הוא מקשקש. יש אלפי טנקים בסיני, כל העולם מתכונן ללחימה, בחדשות מבלבלים את המוח על שלום. אומרים משהו אחד, בפועל קורה משהו אחר, ככה עובדים על האנשים. אני נטלי, אני למען האנשים, בואו נתאחד. אין יותר ימין ושמאל. אין. אנחנו לא מאמינים לממשלות. בואו נתאחד. בואו נהיה כוח. בואו נעשה סוף לטירוף הזה שקורה מקום המדינה. כשאנחנו נתאחד, יגיע המשיח. תהיה התערבות אלוהית. אני מרגישה את זה. תשתפו. אני אוהבת אתכם.